אפשר רמז? כן, תחברו את כל החלקים של הפאזל. אני לא מאמין. מה קרה? זה בדיוק מה שחשבתי לעשות. אוקיי. שומע? הרכבנו את הפאזל, מה עכשיו? זה מראה לכם באיזה דברים אתם צריכים לגעת בחדר. תקשיב, אתה חייב להפסיק לעשות את זה. לעשות את מה? להיכנס לי לראש ולגנוב לי את המחשבות. בסדר. מפעיל, מצאנו מפתח, מה עכשיו? מה אפשר לעשות עם מפתח? אל תכף להפסיק להיכנס לי לראש ואתה ממשיך. תפתחו כבר את הדלת הנעולה. תקשיב, אני כבר ידעתי את זה, רק רציתי לוודא שזה נכון.